שלום רב, שמי מאיה לנדאו, אני מלווה ויועצת לעסקים בתחום העיצוב, יצירה ולייפסטייל, והיום אני רוצה לדבר איתכם איך לבנות מותג ב4 שלבים. דבר ראשון, חשוב לי שנראה את עצמנו כמותג, שנבין שאנחנו צריכים להפסיק להתייחס לעבודות שלנו כעבודות בפני עצמם, בין אם זה יצירה, אופנה או מקום שלנו, איזשהו שירות שאנחנו נותנים. נכון שנפסיק להתייחס אליו כמוצר בפני עצמו ונבנה איזושהי מעטפת על של מותג. אנחנו חיים בעידן של מותגים, אנחנו חיים בעידן שבו אנשים צורכים יותר ויותר מותגים, יותר נאמנים למותג, ולכן הדבר הראשון זה להתייחס אלינו כמותג. בנוסף, צריך להבין את הפוטנציאל שיש מאחורי זה. מוצר בא, מוצר הולך, אנחנו כנשים יוצרות, היום ניצור את זה, מחר ניצור משהו אחר, אנחנו רוצות לגדול ולהתפתח. בנייה של מותג חכם, בנייה של מותג שיהיה איתנו לאורך זמן, מאפשר לנו את זה, מאפשר לצבור לנו קהל לקוחות שיהיה נאמן לנו, שיבין את המותג שלנו, שיזדהה איתו, שהמותג שלנו ייצור איזשהו חלום, איזושהי פנטזיה, שאותם לקוחות ירצו שהמותג הזה יהיה חלק מהיום יום שלהם. היום אנחנו מכירים ענקים שמותגים מאוד מאוד חזקים שמתפקדים עם מיליוני דולרים של תקציב בשנה, ולנו אין את זה. אבל החשיבה זו ההתחלה. ברגע שנחשוב כמו מותג, ברגע שנבנה את עצמנו כמו מותג, נוכל להתנהג כמו מותג בתקציב קטן. אז בואו נצא לדרך. המטרה שלנו היא לייצר זהות, שפה, ערכים שילכו עם המותג שלנו לעוד המון שנים ויאפשרו לו להתפתח, כמו שאמרתי, ליצור כל הזמן דברים חדשים, אבל עדיין על ידי ביסוס המוניטין, ביסוס הקהל שכבר יש לנו. לצורך כך אנחנו צריכים להיות עקביים. זאת אומרת, המותג שאנחנו בונים היום כמובן הוא יכול להתבגר, הוא יכול להשתנות, אבל הוא כמו ילד, אם היום יש לו תכונות אופי, הן יכולות ללכת להיות טיפה יותר עדינות, הן יכולות לבוא יותר לידי ביטוי, אבל הם ילכו איתנו, ולכן חשוב שנעשה את זה כמו שצריך. אני מציעה 4 שלבים פשוטים, נוחים, שכל אחת יכולה לעשות אותם, ומאוד מאוד מתאימים לתחום של עיצוב ויצירה ולייפסטייל. השלב הראשון, לפני כן, אני רוצה להדגים לכם את הסיפור מקרה, שרלף לורן, אני חושבת שכולכן מכירות את רלף לורן, והעץ שאתם רואות פה זה עץ שמי שהייתה בסדנאות שלי, או מי שתהיה בסדנאות שלי ודאי מכירה אותו. העץ זה מודל שאני פיתחתי, שאני מאמינה בו, שכך אנחנו יכולים כמותג להיות נאמנים לעצמנו, לספר תמיד את אותו סיפור, לתת תמיד את אותה חוויה של המותג, אבל לגדול ולהתפתח. ובואו נראה איך רלף לורן עשה את זה. מי שלא קרא בבלוג שלי את הסיפור על רלף לורן מוזמנת ללכת ולחטט, סיפור מעורר השראה בהחלט. רלף לורן התחיל מהעניבות, הוא מכר את העניבות שלו במייסיז, זה סיפור מאוד מעניין איך הוא נכנס לשם, והתחיל לפתח אופנת גברים. האופנה הייתה פולו. לאחר מכן הוא הבין, רגע, אני רואה את האופנת נשים שיש היום, אני לא אוהב איך שעושים נשים, אני גם נכנס ועושה אופנת נשים. יותר מאוחר גם, אני לא מציינת את זה פה, הוא גם נכנס לאופנת ילדים. ברגע שנולדו הילדים שלו וברגע שנולדו הנכדים, הוא אמר, אני לא אוהב מה שיש, זה ממש לא לפי הטעם שלו, היה מאוד ממורמר מזה שאין בגדים יפים לילדים, וגם פיתח אופנת ילדים. ואחרי שנים אחר כך הוא גם פתח את אופנת הבית, הוא אמר, רגע, אני רוצה גם להיכנס לתחום של עיצוב, בין אם זה צבע, בין אם זה רהיטים, בין אם זה טקסטילים. וגם יש לו מסעדה בשיקגו. עכשיו, אם תעצמו את העיניים ותראו איך אופנת הגברים שרלף לורן נראית, אני משוכנעת שיש לכם איזה אימג' בעיניים. וגם אם לא ביקרתם בתוך אחת החנויות של אופנת הבית שלו, אם תעצמו את העיניים, אתם יכולות לדמיין איך הבית של רלף לורן נראה, ואיך אופנת הבית של רלף לורן נראית, כנ"ל לגבי המסעדה. אם תעצמו את העיניים, סביר להניח שתדמיינו את הסטייק סינטה או אנטריקוט שמוגש שם עם תפוחי אדמה, ואיזה בירה צוננת. הכל מאוד מאוד מתכתב אחד עם השני, וזה לא מובן מאליו. אין הרבה מותגים שהצליחו לשלוח זרועות לכל כך הרבה תחומים ועדיין לשמר על מותג העל שלהם. מה שרלף לורן עשה, מאוד חכם, הוא בחר ערכים שהם ברורים, שמייצרים איזושהי חותמת יד ואפשרו לו להתפתח לכל כך הרבה תחומים. אם ננסה לנחש מה הערכים של המותג, אז זה קאבוי אורבני, חיים בריאים, חיים מלאים, החיים הטובים, ואלה הם בית הערכים שמנחים את הסיפור. אז בואו נראה איך אנחנו יכולות גם לבנות מותג שאפשר לנו לגדול ולהתפתח.
השלב הראשון זה להכין לוח DNA למותג. את לוחות ההשראה אני מאמינה שכולכן מכירות. אנחנו לוקחות דף מאוד מאוד גדול, מחטטות במגזינים, בבדים, בחומרים, בטקסטיל, בתמונות, בכל עולם ההשראות שלנו, מכינות מהן לוח השראה. השוני בלוח DNA שהוא נצחי. לוח השראה אנחנו עושים כאשר אנחנו יוצאים בקולקציה חדשה. אבל הלוח ה-DNA הקבוע זה הלוח, האימג'ים שאנחנו מקבלים כאשר אנחנו מסתכלים על המותג שלנו. ולכן המטרה שלי, איך תעשו את זה? קודם כל תעצמו את העיניים. תדמיינו את החוויה שאני חשה כאשר אני פוגשת את המותג שלכם. מה קורה שמה? ולפי התחושה הזאת, לפי מה שאתם רוצות שיחוו, מכינים את הלוח DNA. תכף נראה דוגמאות. אווה אלקנרש, לקוחה המקסימה שלי, מעצבת שמלות קלה. ביקשתי ממנה להכין לוח השראה ממש כמו שציינתי פה, כדי שממנו נתחיל ונבנה את ערכי המותג. שימו לב, מאוד מאוד פשוט, אתם יכולות לחטט ולראות את התמונות, ותכף נראה מה אנחנו לומדות מזה. הדרך הנכונה לעשות את זה זה לפשפש ולהקדיש לזה. לא חייבים לסיים את זה תוך חצי שעה, אלא צריך איזשהו דיאלוג של לקום בבוקר, להסתכל שוב על לוח ההשראה, לראות אם זה באמת מה שזה מייצג, ללכת אחורה, ועד שאנחנו לא מרגישים שזה בינגו, אנחנו לא סיימנו איתו. ברגע שאנחנו מרגישים שזה בינגו, אנחנו עוזבים אותו לכמה ימים. הנה לוח ההשראה שלה. השלב השני, אנחנו צריכים לתרגם את הלוח לערכים. מה זה ערך? בעצם מוטיב, איזושהי עלילה שחוזרת על עצמה בלוח ה-DNA. ואם נחזור לסיפור של אווה, אנחנו יכולים לראות. אחרי שבודדנו המון מחשבות שעלו לנו לראש, חיפשנו דברים שחוזרים על עצמם. הלוח הוא נשי, הוא רך. מה זה הלוח? המותג נשי, הוא רך, הוא רומנטי. יש בו עוצמה וכוח נשי, נשים שהן בטוחות בעצמן, נשים שמשדרות מעין דיבה. ופריז המודרנית, מבחינת הניחוח של הרומנטיות והשיק הפריזאי, אבל שהוא פוגש את הנשים של היום, שהוא רואה אותם, שהוא רואה את הגוף שלהם, שהוא רואה איך אין דומיננטיות ונעים להם, זה פריז המודרני. זה נשמע מאוד מאוד קל, זה היה תהליך של כמה ימים ושבועות, אבל זה המטרה. אחרי שהכנו אותו לוח השראה, אנחנו עוזבות אותו לכמה ימים, אנחנו חוזרות אליו אחר כך ומתחילות לתרגם את כל מה שאנחנו רואות שקורה בו. השלב השלישי, זה מחברים את הלוח והערכים יחד. אנחנו מקבלים איזושהי שפה מוגדרת, איזושהי זהות מאוד מאוד ברורה. עכשיו, מה שברור לנו לא תמיד ברור כלפי חוץ, ולכן אני חסידה גדולה של קבוצות מיקוד. אני מזמינה אתכם, אחרי שעשיתם את זה, לשבת עם קבוצה של נשים או קהל היעד שלכם. לספר להם מה עשיתם, להראות להם ולשמוע מהם מה הן מקבלות, מה הן קולטות, והאם הן מתחברות לזה, איזה רגש זה מציף בהם, ולבדוק האם זה מציף בהם את הרגשות שלשם כיוונו. השלב הרביעי זה השלב הכי חשוב. מיישמים את הזהות המותגית שלנו בכל אינטראקציה עם הלקוחות. בכל מקום שאנחנו נראות כלפי חוץ, אם זה האתר, אם זה הבלוג, אם זה תמונות יח"צ, אם זה הפקת הקטלוג, אם זה סרטון, אם זה הניוזלטר, בכל מקום שבו אנחנו פוגשות את הלקוחות שלנו, אם זה החנות, בכל מקום, זה השפה שצריכה להיות. זו השפה שצריכה להיות, זו האינטראקציה שצריך לייצר, זה הניחוח שצריך לעלות באף של הלקוחות שלכם כאשר הם חושבות עליכם. אני רוצה להזמין אתכם לוובינר. ביום חמישי, 8/12, בשעה 9 בערב. אני מזמינה אתכם בעצם להבין איך בונים נחשקות למותג. כולנו רוצות שהמוצרים שלנו יהיו נחשקים. מי לא רוצה שכל אחת תבקש לה עם הולדת בוויש-ליסט שלה את המוצרים שלנו. ויש מאחורי זה איזושהי שיטה. אז בוובינר נדבר על בעצם שנחשקות מאפשרת שיווק קל יותר. היא מאפשרת קשיחות במחירים. חלק מחוכמה של נחשקות מותג, שיש משהו שקצת קשה להשגה. נחשקות מאפשרת תקציב פרסום ושיווק קטנים יותר. מוצר שהוא נחשק, שהוא מבוקש, שמדברים עליו, התקציב אוטומטית יורד. ועוד נקודה מאוד חשובה בנחשקות שהיא מאפשרת אורך חיים של מותג, היא משומרת אותו, אנחנו צריכים פחות מאמצים כדי להחיות אותו. אז כל הסודות של נחשקות יהיו בוובינר, לפחות מה שנספיק להכניס בשעה. מי שרוצה להירשם מוזמנת לשלוח לה מייל, ואני אשלח לה טופס הרשמה לוובינר, שרינו ביומן. ושוב, אני מודה לכם על תשומת הלב, אני מודה לכם על ההקשבה, אני מודה לכם שאתם עוקבות ועוקבים אחריי.
אני מקווה מאוד לפגוש אתכם בוובינר, בסדנאות ובקורסים החדשים שהשקתי, ונהיה בקשר. תודה רבה.